היי, שלום בנות, אני דינה, דולה דרום-אמריקאית, מטפלת ברפלקסולוגיה, הדולה ברזילאית בישראל, ודולה מבית טוב. מה זה אומר להיות דולה מבית טוב? מה, כולנו לא באות מבית טוב? כן, אבל באתי ממקום מאוד מיוחד. למדתי להיות דולה אצלי סארי, אצלי אביבה ואצלי אירית לנדון באימא אדמה, במזור הראשון שלהם, אוקיי? גם למדתי פרקסולוגיה אצלי אירית לנדון, גם באימא אדמה. בנוסף לזה, דולה פוספארטו אצלי מיכל גרי המקסימה. ונוסף לזה, אני גם דולה הוליסטית, תלמידה טובה של גילה רונל, ומשתמשת בקלפים שלה מוכנה, אופס, בעברית וגם באנגלית, והספר שתמיד איתי, טבעי ללדת. בנוסף לזה, אני גם מדריכה ותומכת יהודית בלידה מבית נועה רחל בן דוד, מבראשית. וגם בקורס שהכשרה מקצועית של פשוט ללדת אצל ריפיקה ופאולה אג'י איפינבורפי. מה עוד? גם למדתי מיינדפולנס להיריון אצלי נועה רחל בן דוד. ובדובה נוסף קיבלתי הדרכה איך להשתמש במוצרים של דוקטור קיי, מוצרים של היריון ולידה ואחרי הלידה של לינול הופמן. בנוסף לזה, משהו מאוד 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 חשוב ושאני מאוד אוהבת, איפה זה? איפה? וואו, מצאת. בזמן האחרון זה הבייבי שלי, בורא פרי הבטן שכנרת לדרוך. אני ממליצה, את בהיריון, בבקשה, תעשי את ההדרכה הזאת עם כנרת, זה פשוט מדהים. ואם את דולה, אם את לא מכירה, בבקשה, תחפשי, תלמידי ותשתמשי, זה פשוט יוצא מן הכלל. שנועה רחל בן דוד, יש את הספר הזה, להראות כוחות, ללדת חיים, הכנה יהודית ללידה. ספר מקסים, שאם את עוברת הדרכה אצלי, גם תקבלי אותו במתנה. בנוסף, זה של דוקטור קיי, ובורא פרי הבטן של כנרת דרוך, אוקיי? והכי חשוב מהכל, אני שייכת לארגון מניפה, ארגון של הדולות ישראליות. ואם את דולה ועוד לא שייכת לארגון, תבואי תהיה אצלנו ולהחזיק חזק במקצוע שלנו ולחזק אותנו טוב מאוד. ביי ביי, אני דינה, דולה דרום אמריקאית, מטפלת ברפלקסולוגיה.